פלטו, עומרי, גלעד, גם אריאל שרון, באסל, רטס, דרעי, קצב ורמון, בן זקן ובן נזרי וגם את יעלון, אולמרט, מצאנו מבלומנטל, נוחי דנקנר, ידלינו צביבה, גונן שגב, איציק מרדכי, הרב פינטו, ישראל חזן. ומאז כבר השירקס נחקק על המדים. אלוהים עדים, מה היה הקטע הזה על העקודים והנקודים והוורודים, או ההחבאה של הטרפים מתחת לבגדים, או מחירת הבכורה וכל הנזידים? גם לאחר שוגלה העם מארצו המשיך היידן להקדיש לקומבינה חלק ניכר ממרצו, הלוואה בריבית, בתי אבות, גם כשזה לא היה במיינסטרים, תספורות להלוואות, הלוואה, השתמטות מגיוס, העלמות מס, איגודי סוחרים וגם על בנות הון מעולם לא היה גס. אז אין פלא שגם בשוב השם שיבת ציון הישראלים החדשים את ידיהם לא טרחו לטמון, והדורות האחרונים שבו לארצם בהמונים, ידעו להשיג טובות הנאה תמורת מעטפות מזומנים, והחלוצים מעפילים ומגינים, קיבלו דבר במרמה, הפרו אמונים, הסריחו נשמות, הריצו מניות, החיו שפתם העברית, מתשקיפים בורסאים השמיטו איזה פריט, בנו כפרים וערים, הביאו הקדמה, אנסו, הטרידו, פעלו בעילה אסורה בהסכמה. כן, מאז קומה מושתתת מדינתנו על חזון הנביאים, שרייך סוררים וחברי גנבים, כולו אוהב שוחד ורודף שלמונים, ולא משנה אם זה שלמון של ממון או שלמין של מין, מושחתים כאן בלי הבדל דת, גזע ומין, כי תבינו, חיים ביחד, חיבור קצוות, הרי בכל פינת רחוב תתקלו באפליות, מזרחיים מופלים בגלגלץ, חרדים בבגץ, לבנים כשאתה רץ, שמנים בוואדי מחורץ, אשכנזים בתור ללונה פארק, במוסך, בחוף הים, שחורים בכל מקום, בפרט בבנק הדם, שמרנים בתל אביב, גייז בירושלים, ערבים בביתר, חילבה מחוץ לראש העין, נשים בבית הכנסת, בעלי מנת משכל גבוהה בכנסת, חילונים בפסח, דתיים בספורט מקצועני, טבעונים במדריך משלן, רגישים לגלוטן במטבח התימני. ובין כל הפערים, המחלוקות והכעסים, נותר עוד איזה נווה מדבר מקסים, איזה חלקת אלוהים אליה כולם נכנסים, חרדים, חילונים ודוסים, תימנים, אשכנזים ורוסים, מרוקאים, יקים ופרסים, טף צעירים ומנוסים, חלשים וסוסים, עניים ומבוססים, גבוהים וננסים, משתמטים ומתגייסים, מג"בניקים, טייסים, עורכי דין ומעשים, איסים, ביתוסים, חננות וארסים, כן, כולם מנסים להרבות בנכסים, להשיג איזה כתונת פסים, אולי איזה כמה דברים גסים, כי תבינו, אם חיפשת כל חייך משכנה של האחדות, נוח שתי כוס מים בצילה של השחיתות, שם על המשחטת לשום מגזר אין פחיתות, שם יגור זאב עם כבש, שם נמר עם גדיר בץ, שם פרח לרנר לחייני, שם יגור שינוי עם ש"ס, שם ימין ושמאל נפגשים, שם גברים, טרנס ונשים, לא רואים את אדם וחווה שם מרוב הנחשים. ואם כבר זה הדיבור, אני לא מבין מה הסיפור. איך זה שאני, שכבר מספר שנים בשירות של הציבור, לא זכיתי לטעום מהפרי האסור? אני אפילו לא מתכוון לקחת, שיהיה לכם ברור, אבל לא להציע. זה משדר ממש ניכור. תציעו פירור, תהיו בני אדם. ידע כל עובד מדינה שעבודתו לא שווה ריקם, שלא עבד לחינם, לשווא, שיש שכר לפעולותיו, שהוא חשוב מספיק למישהו כדי שירפד לו את כיסיו.
כי שוחד, חברים, שוחד זה הרבה יותר מכיסים יותר תפוחים. זה תשדורת מפורשת שאת עבודתך מעריכים. זה תוסף לביטחון העצמי, זו הבעת אמון, אתה מרגיש כמו מי ומי, זה חתיכת פרגון. ואם נותנים בך אמון, אז מה יש אחר לרמוס? אם מאמינים בך, גם אין סיבה יותר לכעוס. אולי בגלל זה כל כך אוטופי שם בינות האסירים, כי כבודם אינו תלוי בקלונם של אחרים. נו, אז מה אתם אומרים? אולי שנה לפני שישראל בגיל צבא, ניקח על עצמנו לעתיד מידה אחת טובה. להעריך את החבר גם בלי הקטע של גניבה. לתת כבוד לזולת גם בלי לבקש הטבה. להחמיא, לחייך, לפרגן ביד נדיבה. בלי ממון ותאווה, בלי זימה ותועבה, פשוט קרבה, אהבה. נחיה ביחד, מינים מינים, זוגות זוגות, כמו החיות, ונוח בטבע.